תרגיל נוסף ליד קדמית זה כשאני עובד על יד יד, לוקח את הגומייה, שם רגל, מכוון את המתח שאני רוצה, אני עובד כרגע רק על יד אחת, רגל אחת קדימה, רגל אחת אחורה, טיפה בכפיפה, שוב מרפק נצמד למותן, והיד הנחה מחזיקה את העודף של הגומייה, ואותו דבר. עולה, יורד, עולה, יורד, בסדר? יופי. התרגיל הנוסף, אתה יכול לחבוט.